אוקיי, אז מה שהצלחנו לעשות זה לבטל את הצורך במנוע השני, במנוע החשמלי השני בשביל השחרור, ומה שהצלחנו לעשות זה להשתמש במנוע אחד לביצוע שני פעולות, גם טעינה של הקפיצים וגם שחרור. אז בואו נדגים מה יש בתוך המערכת. על הציר של, כרגע זאת רק מערכת להדגמה. על הציר של המנוע יש מתאם שעליו מתלפף החוט, ועל המשך המתאם הזה יש כאן בורג פלסטיק, ועל הבורג הזה אנחנו מלבישים אום, והדבקנו עליה עוד אום, ודרך האום השנייה שמנו קיסם עץ שהדבקנו אותו לגוף, שמהווה מעין מסילה. כאן כשהמנוע מסתובב, בעצם האום זז עליו הלוך ושוב. עכשיו הרעיון הוא כזה, בטעינה החוט מתלפף על המתאם, על החלק הקרוב שלו, בעצם יוצר את המנגנון קליק שהסברנו עליו פעם שעברה. עכשיו אני אראה את זה לגוף שלי, אם זה ישתחרר אז הרגל פשוט תפגע בי. עכשיו כרגע הנעילה תופסת את הרגל שלו תשתחרר, ובמצב הזה זה מתאים למצב שכל החוט מלופף כאן. כרגע החוט רפוי, בפועל הוא יהיה מלופף כאן. אחר כך המנוע ישתחרר לצד השני, יגרום לחוט להשתחרר ולאום לחזור בחזרה אחורה, ובסיבוב הבא בעצם האום שמחוברת עם חוט ממתחת למנוע אל המקום הזה, כאן, עם חוט, זה מה שימשוך את הנדנדה. אז אני אסובב, רק להדגים את העיקרון. סובב, מנוע שחרר לצד השני, הופה. וזה פותח. זאת אומרת, משיגים לכיוון אחד טעינה, ולכיוון השני שחרור. מה כולם? עוד פעם אתה... עוד פעם? בסדר, עוד פעם, הנה, נדגים. רגע, קודם כל אני צריך לשחרר את זה, כי כרגע הנדנדה מקובצת. הנה, שחררתי את הנדנדה. עכשיו יש טעינה, הרגל נתפסת. אחר כך מנוע משתחרר לצד השני, מסובב, ויש שחרור באותה פעולה.